ג'ונס. יופי של מסירה לז'יז'יץ', שעושה את זה מצוין. מתנפלת עליו, זה משאיר עכשיו את בלייזר, עבודת הגנה טובה. ג'ונס לסוף שעון, ג'ונס מדייק. שוב בית הלחמי רותח על... זה הזמן של סקוטי וילבקין, האיש כל כך אוהב לראות את השעון, מתקתק מטה. עכשיו מגיעה התנפלות עליו, ובראון מבצע עבירה. שולק אתה אומר. שולק, שולק המוקשים. וילבקין פנוי, וסוף סוף זה הולך לסקוטי וילבקין. ובלי עין הרע יש גודל. ועכשיו אלת רדומה, וקלויארו גם קולע וגם הוציא עבירה אסטרטגית מפרייטר. כאן, שיש שחקן שכל הזמן קופץ, קודם כל זה גם טעות של פרייטר. מצליח לשחרר את זה לג'ונס. סוף שעון עכשיו. קריס ג'ונס מול מרקל בראון. איזו פעולה גדולה של קריס ג'ונס. שניות לסיום השעון. תשים לב, הנה ה... תראה. אופ, ראית הלך לחטיפה עם יד ימין? שעכשיו יצטרך לאלתר בעצמו. ויופי של עזרה, איכשהו הכדור הזה בידיים של קספי, וזה נכנס שוב על הבאזר. שימו לב לדוקרב, עכשיו הוא מקבל שניים, ג'ונס חייב לשחרר, וילבקין מרחוק, זה היה בפנים מהשנייה שזה שתחרר לו מהציפורת. נראה את זה אישית עכשיו. שים לב את רנגלן פה נרדם, הוא מסתכל פנימה והוא מאבד את וילבקין, ולאבד שחקן כזה, ואתה... זה לא משנה האחוזים, לא של מכבי תל אביב ולא של וילבקין לשלוש עד עכשיו. עד זה, זה השלשה הקודמת של ג'ונס. לטעמי עדיף לקלוט. ג'ונס, מדייק. עכשיו המקסימום שאלה תוכל להציל, להוציא מכאן.